Hi, and today's word of the day is court. Well, court can be בית משפט, it can be חצר המלוכה, court can also be מגרש, כמו מגרש כדורסל, או מגרש טניס. To court זה לחזר, או להביא על עצמך צרה. זה לא בדיוק אותו דבר, אבל ככה זה. But to go to court זה כמובן ללכת לבית המשפט. בית המשפט, order in court. A court order זה צו בית משפט. לא, זה כמובן לא צו כזה, אלא צו כזה.